זיכרון. השאלה, השאלה שאנשים שואלים זה בעצם איך בן אדם יכול לשפר את הזיכרון שלו. ולמה בן אדם רוצה לשפר את הזיכרון שלו? בן אדם יש לו בחיים הרבה דברים שהוא רוצה לעשות, הוא אומר, אם רק הייתי זוכר, אז הייתי עושה אותם על הרבה דברים. לפעמים גם צריך לשכוח, בן אדם אומר, הלוואי שהייתי שוכח את הבעיה הזאת, אבל יש דברים שבן אדם בהם רוצה כן לשפר את הזיכרון שלו. והשאלה נשאלת היא, אוקיי, איך בן אדם בעצם יכול לשפר את הזיכרון שלו? והדבר החשוב ביותר שבן אדם באמת רוצה לזכור, שאותו צריך לזכור, זה את הנושאים התובנות, כי בן אדם בחיים יש לו הרבה תובנות. ובן אדם רוצה לזכור את התובנות. בן אדם הגיע לאיזה תובנה שהוא לא רוצה יותר לכעוס. בן אדם הגיע לאיזה תובנה שהאמת היא כזאת. בן אדם הגיע לאיזה תובנה שהוא צריך לעשות משהו מסוים ברמת ההבנה, ברמת תפיסת החיים. בן אדם הגיע לאיזה הבנה שהכל טוב. בן אדם הגיע לאיזה הבנה שהוא מעכשיו רוצה להיות עם יותר ביטחון עצמי. והשאלה היא זה איך אני יכול, בן אדם שואל את עצמו, איך אני יכול בזמן אמת לזכור את מה שאני רוצה לזכור? זאת השאלה. כדי לגלות מה, איך לשפר את הזיכרון, התשובה היא מאוד פשוטה, על ידי שאנחנו נשאל את עצמנו למה אנשים זוכרים דברים. אם אנחנו נסתכל סביבנו, אנחנו נראה שבחיים יש הרבה רמות של זיכרון. יש דברים שאותם האדם זוכר בלי בעיה, ויש דברים שאותם האדם מאוד צריך לזכור. ואנחנו בעצם נראה לדוגמה, מה הדבר שאותו האדם אף פעם לא מנסה לזכור, וגם לא יכול לשכוח, לדוגמה שיש מציאות. בן אדם אף פעם לא צריך להזכיר לעצמו שיש מציאות, הוא יודע שיש מציאות. בן אדם אף פעם לא צריך להזכיר לעצמו שהוא קיים, הוא יודע שהוא קיים. ככל שהדבר יותר חווייתי, ככל שהאדם חווה אותו יותר, ככל שהאדם מחובר יותר לדבר, כך הוא פחות צריך לזכור אותו, כך הוא יותר זוכר אותו. ובעצם זה אומר, וככל שהדבר פחות חווייתי, לדוגמה, בן אדם אמרו לו איזה מספר טלפון, אז אם את המספר טלפון הזה יש בזה איזה משהו קליט, אז הוא זוכר את המספר טלפון. אבל אם המספר טלפון הזה הוא משהו, סתם מספר כזה אקראי חסר כל משמעות, האדם חווה את זה כמשהו חסר משמעות, אז הוא גם לא זוכר את זה. זאת אומרת שהזיכרון בעצם תלוי בהאם אתה חווה את הדבר, האם אתה מתחבר אליו, כן או לא. זאת אומרת, ככל שאדם יותר מחובר לידיעה, האדם יודע משהו מסוים, האדם יודע שמספר טלפון מסוים, האדם יודע מידע מסוים, האדם יודע איזה דבר. עכשיו השאלה היא עד כמה אתה מחובר לדבר הזה. אם אתה באמת מחובר אליו, אתה תזכור אותו. אם אתה לא מחובר אליו, אתה תזכור אותו פחות, וכן הלאה. ובעצם זה אומר בפועל שברגע שבן אדם רוצה לזכור משהו, הדרך של האדם לזכור את הדבר הזה היא על ידי התבוננות. מי שרוצה לזכור איזה דבר, הדרך הכי טובה עבורו לזכור זה פשוט על ידי שהוא ינטרל מעצמו את הצורך לזכור. מה זאת אומרת? אם אתה תבין, אתה לא תצטרך לזכור. הרבה פעמים שאני מדבר עם בן אדם, הוא מתחיל לכתוב, אני אומר לו, אל תכתוב, תבין. אם תבין, לא תצטרך לזכור. ואם לא תבין, לא יעזור לך שתזכור. הרעיון הוא, אמנם שבפועל יכול להיות שהוא ירשום, ואז הוא יתבונן אחר כך, ואז הוא יבין. אבל הרעיון הכללי הוא שבן אדם צריך לנסות להבין. אם תבין, זה בתוכך. אם לא תבין, זה סתם מנספה ולחוץ. בן אדם, בכל דבר ודבר, בן אדם משהו צריך לעשות בפועל, זה ברגע שיש לו לדוגמה, נגיד, איזה אירוע היסטורי שהוא רוצה לזכור, הוא צריך לנסות להבין את האירוע הזה, לנסות מה קרה שם בדיוק, למה זה קרה ככה, מה הסיבה שזה קרה ככה, מה המשמעות של זה לגביי, לקחת כל פרט ופרט ולשאול מה המשמעות של הפרט הזה, למה הפרט הזה קרה, ולמה הפרט הזה קרה, ולמה הפרט הזה קרה, ופשוט להתחיל למצוא איזה משמעות לדברים האלה. ובפרט, העיקר השיחה זה לא לגבי איך לזכור, סתם לגבי תרגילי זיכרון, כי יש הרבה שיטות זיכרון, יש שיטות כאלה ושיטות כאלה ושיטות אחרות. המטרה העיקרית של השיחה עכשיו זה לא איך לזכור מספרי טלפון. המטרה, למרות שבסופו של דבר זה אותו דבר, כי אם בן אדם יצליח לייחס משמעות אמיתית כלשהי או משהו כלשהו למספר טלפון וגם משנן אותו ויחווה אותו, יחווה אותו ויהיה בתוכו גם לזכור אותו. אבל השאלה העיקרית פה זה לא איך לזכור מידע סתמי, השאלה העיקרית זה איך לזכור את הדברים החשובים באמת. איך אני יכול לזכור שאני צריך לחפש את האמת? איך אני יכול לזכור לא לפחד? איך אני יכול לזכור את הדברים האלה? והתשובה היא שהבן אדם יכול לזכור את הדברים האלה על ידי התבוננות. מה שהאדם צריך לעשות זה פשוט להתבונן. בן אדם צריך, ברגע שהוא מבין איזה משהו, הוא מבין, נגיד, שהוא צריך שיהיה לו ביטחון עצמי. בן אדם צריך להתבונן מה הסיבה שבגללה אני צריך שיהיה לי ביטחון עצמי. בן אדם, לדוגמה, מבין שהוא צריך להיות אמיתי עם עצמו. בן אדם צריך לשאול את עצמו מה הסיבה שבגללה אני צריך להיות אמיתי עם עצמי. מה הסיבה? ובן אדם אסור לו לוותר. בן אדם לא צריך לקבל שום דבר כמובן מאליו. ברגע שאתה מקבל דבר כמובן מאליו, הדבר הזה גם הולך כמובן מאליו. אם אתה לומד שאתה צריך לעשות משהו ואתה מקבל את זה כמובן מאליו,
גם זה ילך ממך כמובן מאליו. אתה צריך להבין למה אתה צריך לעשות את הדבר הזה. בן אדם אף פעם לא שוכח בטעות שהאש שורפת. זאת אומרת, בן אדם לא קורא לו שהוא עובר ליד האש ושוכח שהאש שורפת. הוא לא בטעות מכניס את היד לאש. למה? כי מאוד ברור לו שהאש שורפת. ברור לו שהאש שורפת. הוא זוכר שהאש שורפת, הוא חווה את זה שהאש שורפת, הוא לא הכניס את היד לאש. הוא ברור לו שהוא לא רוצה להכניס את היד לאש. בן אדם שרוצה לזכור דברים מסוימים, הוא צריך שהם יהיו ברורים לו לפחות כמו שברור לו שהאש שורפת. כי גם שהאש שורפת, גם את זה אפשר לשכוח. בן אדם בטעות יכול להגיע למצב שהוא גם שוכח שהאש שורפת. בן אדם לא נולד עם הידיעה שהאש שורפת. הוא רק למד את זה אחר כך. זאת אומרת שזה גם יכול להיעלם. והאדם צריך להביא את עצמו למצב שהדברים שאותם הוא רוצה לזכור, שהם יהיו לו ברורים כמו שברור לו שהוא קיים. כמו שברור לך שאתה קיים, ככה שיהיה ברור לך שאתה שמח, ככה שיהיה ברור לך שהכל טוב, ככה שיהיה ברור מה שאתה רוצה שיהיה לך ברור, כמו שאתה יודע שאתה קיים, או יותר מזה, אפילו יותר ממה שאתה יודע שאתה קיים. בן אדם שהחליט איזו החלטה, שהוא מעכשיו לא מפחד, שהוא מעכשיו מקבל את הדברים כפי מה שהם, שהוא מעכשיו מתלונן על כל דבר, שהוא מעכשיו לא מתלונן על שום דבר, לא משנה, כל החלטה. בן אדם צריך שהדבר הזה יהיה ברור לו, שהוא עושה את הדבר הזה, להבין את זה בדיוק או יותר ממה שהוא מבין שהוא קיים. עכשיו השאלה טוב טוב, אבל איך בן אדם יכול להבין איזה דבר יותר ממה שהוא מבין שהוא קיים? איך? הרי זה שאני קיים, אני קיים, אבל אני לא צריך להתאמץ לזכור את זה. אבל איך אני יכול להביא את עצמי למצב שבו אני ידע שהכל טוב, ושאני לא אצטרך לזכור את זה? בן אדם צריך לשאול את עצמו, איך אני יכול לגרום לעצמי לדעת, ודגש על המילה לדעת, שהכל טוב, בלי להצטרך לזכור את זה? והתשובה היא בעצם פשוטה, התשובה היא שאם תדע, אז לא תצטרך לזכור. זאת אומרת, אם תאמין, תצטרך לזכור. אם תחשוב שתצטרך לזכור. אבל אם תדע, לא תצטרך לזכור. מה זאת אומרת? בוא ניתן דוגמה לגבי הנושא הזה שהכל טוב. בן אדם יושב, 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 חושב, אומר, וואלה, אם אני אצליח להבין שהכל טוב, הסתדרתי. ואז בן אדם אומר לעצמו, טוב, מעכשיו אני אגיד שהכל טוב, הסתדרתי. ואז מה קורה? ואז אתה מתחיל יום שלם, והוא זוכר הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב, טוב לו. אז פתאום הוא שוכח שהכל טוב והוא כועס, פתאום הוא שוכח שהכל טוב והוא מרגיש דיכאון. ואני עכשיו, מה אני בא לבן אדם? אני אומר, תקשיב, אתה צריך לדעת שהכל טוב כמו שאתה יודע, כמו שאתה יודע שאתה קיים. עכשיו השאלה היא טוב, איך בן אדם יכול לדעת שהכל טוב כמו שהוא יודע שהוא קיים? והתשובה היא יותר פשוטה ממה שנדמה. התשובה היא כמו תמיד, המילה אמת. כי יש רק אחת משתי אפשרויות, או שבאמת הכל טוב, או שלא באמת הכל טוב. יכול להיות שהכל רע, יכול להיות שחצי טוב, חצי רע, אבל או שהכל טוב, או שהכל טוב לא נכון, משהו אחר, אבל לא הכל טוב. והנושא הוא פשוט, בן אדם צריך להתחבר אל האמת. אם האמת היא שלא הכל טוב, אז אני מעדיף לא לדעת שהכל טוב. או לפחות אני לא אתלונן למה שכחתי את זה, כי זה לא אמת, מה לעשות? זה לא אמיתי, למה שאני אזכור את זה? אבל אם הכל טוב, אני רוצה לדעת שהכל טוב, אני רוצה להבין שהכל טוב, אני רוצה להבין למה הכל טוב. ואם בן אדם מגיע לרמת הבנה שהוא מבין למה הדברים טובים, שהוא לא רק מאמין שהדברים טובים, הוא מבין. אני מבין שזה טוב כי ככה וככה וככה, אני מבין שזה טוב כי ככה וככה, ולא סתם סיבות, סיבות שבאמת מתיישבות על הלב. שבן אדם אומר, גם אני הייתי עושה את אותו דבר. בן אדם צריך להגיע למצב שבו כשקורה לו איזה דבר שנתפס כרע, הוא יגיד, אני בכלל רוצה את הדבר הזה. אם אני הייתי יכול לשנות את המציאות, לא הייתי משנה אותה, הייתי עושה את זה איך שזה. איך זה יכול להיות לשאלה אחרת? למרות שבינינו יש פה עוד איזה משהו עמוק, כי לפעמים בן אדם כן רוצה לשנות את המציאות, והוא צריך לרצות את זה שהוא רוצה לשנות את המציאות. אבל הרעיון הוא שבן אדם צריך להבין מה האמת, כי הדבר היחיד בעולם שהוא יציב, אפילו יותר מזה שאתה קיים, הוא האמת, כי יש אמת. אמת פירושו תפיסת המציאות כפי מה שהיא, האמת קיימת. עכשיו, בן אדם יכול להבין את המציאות, בן אדם יכול לא להבין את המציאות, אבל האמת קיימת בכל מקרה. והדבר שהוא יותר יציב מהאני של האדם, הוא האמת. כי האמת היא יציבה, האמת היא תמיד קיימת. ובן אדם שרוצה להגיע ליציבות, הוא פשוט צריך לחפש את האמת. ועל ידי זה שהאדם מחפש את האמת, ומבין את הדברים לעומקם, על ידי זה הוא לא צריך, הוא לא יכול לשכוח אותם. כי אם הבנת את הדבר, אז אין לך כבר יותר מה לשכוח אותו, ואני גם אחדד עוד יותר. כי בן אדם שוכח רק דברים שהם לא חלק מהדיבור שלו. מה לדוגמה? בן אדם אף פעם לא שוכח שהוא קיים. למה? כי כל דבר שהוא אומר, בתוך זה כלול הידיעה שהוא קיים. אני אתן דוגמה. נגיד לדוגמה, בן אדם נגיד יודע שיש שולחן. עכשיו,